היה יהודי אחד, הסיפור שלו התפרסם בכלי התקשורת, זה סיפור שקרה בשנות ה-90 של המאה הקודמת. בחור, שכחתי עכשיו את השם שלו, אולי אני אזכר תכף בשם שלו, וסיפור מאוד מאוד מפורסם. הוא עבר תאונת דרכים וחווה חוויית מוות קליני. ממש, שרון נחשוני. שרון נחשוני, זה היה השם שלו. סיפר את הסיפור הזה, סיפור מאוד מפורסם, והוא פשוט נהרג בשטח עצמו. והוא סיפר שהנשמה שלו עלתה לשמיים. והוא אומר שמי שדן אותו, זה היה הרב מרדכי אליהו. והוא היה חי פה, בחיי חיותו. אני מדבר איתכם עשרות שנים, כמעט עשרות, אבל הרבה שנים לפני שהוא נפטר. הוא היה חלק מהדיינים שדנו אותו בבית דין של מעלה על כל מעשה. יש לו סיפור מדהים, איך שום פרט לא נעלם ושום דבר. בסופו של דבר הוא חזר, הרב מרדכי אליהו פסק שמה, שהנשמה שלו תחזור בחזרה. מה שקרה באותו רגע בשטח, שיש החלטה רוחנית, יש לה השלכה גשמית. מה קרה בשטח? איך מבחינה גשמית זה התגשם? הגיע בן אדם ועשה לו שחרור לחץ אוויר, יש לפעמים כתוצאה מההלם, הריאה מתנפחת באוויר ופשוט היא לא משתחררת. אז ביצע בו בן אדם ניתוח חירום בשטח, הוא ממש תיאר את הדברים, לא כאן המקום להרחיב, אבל אז הוא שחרר את הלחץ ובחזרה עשו לו החייאה, אחרי שחיסו אותו ושמו אותו בצד, עשו לו החייאה פעם נוספת, הוא חזר לחיים. חשבו שהוא לא יתעורר, הוא יתעורר בריא, שלם, כמובן, עם ניתוחים ופלטינות, אבל את הרב מרדכי אליהו הוא לא הכיר. היה פעם אחת שהוא הגיע לירושלים, והוא בא לביתו של הרב מרדכי אליהו, בלי קשר, הוא לא ראה אותו אף פעם, פנים מול פנים. ושהוא נכנס, הוא כמעט התעלף. הוא זיהה אותו. והרב מרדכי אליהו חייך אליו, ואמר לו, אני הצלתי אותך. תהיה אחראי שמה שהצלתי אותך, יהיה לזה משמעות. כך הוא סיפר. פשוט דבר מדהים. הצדיקים יכולים להרגיש גם את הקשר הרוחני שהם נמצאים למעלה. אצלנו בדרך כלל, לכל אחד מאיתנו יש קשר, אבל זה יותר, פחות ממערכות המודע. אולי צדיקים שמקדשים את עצמם, הם מרגישים את הקשר הרוחני הזה בצורה יותר מוחשית, יותר חיה, אבל הנה, הדברים האלו הם דברים שהם חיים וקיימים. אומר נפש החיים, מעשה זה פגם בעולם המעשה. מחשבה זה פגם בעולם הרוח. לכן צריך מאוד להיזהר, כל אחד מאיתנו צריך להיזהר מאוד ממחשבה, שתהיה מחשבה טהורה, לקדש את המחשבה, לקדש את הדיבור, שהדיבור יהיה דיבור נקי, דיבור מתאים, בוודאי ובוודאי לקדש את המעשה. בוודאי ובוודאי לקדש את המעשה.